דימיטרי, וואי. דימיטרי, תעיף כבר את המעטפות האלה והכל יהיה בסדר, מה הבעיה? פקע! נו, פקע, פקע, דימיטרי. פקע, דימיטרי, פקע. טוב, פקע. מתניה. בואי, שוי, שוי, תרגישי בנוח, הכל בסדר. מה שלומך? בסדר גמור. כן. ללמוד, רון. אוקיי. מצאת בקלות? כן, כן. כן? טוב. על הכיפק. יש לה... כן. זה ה... מעולה. תודה רבה רבה רבה. טוב, בואי נתחיל. ודאי. ודאי. אוקיי, רון. בואי תספרי לעצמך קצת. אוקיי. אז אני... את דגנית אחראית ופרפקציוניסטית, נכון? כן. מה עוד? חוץ מזה יש לי גם רישיון לקטנוע, ויש לי גם מוטיבציה. מעולה. ממש, מדהים, יופי, מעולה. תראי, רון, העבודה פה היא סך הכל לא כזאת מסובכת. כן, בואי, כאילו, סך הכל אנחנו צריכים רק שליחה על קטנוע שתספר, תפזר, סליחה, את המעטפות שלנו, את יודעת, שמגיעות מחול, אז כאילו... כן, אוקיי. כן. אבל תראי, העבודה היא לא קשה, אבל שתדעי שיש לך אופק קידום. אם את רק רוצה, כן? אני אגיד לך משהו, אולי תאמיני, אבל עד לפני 5 שנים, אני ישבתי על הכיסא הזה פה מולי, והיום אני סמנכ"לית התפעול, אז בואי. כך שאין גבול לאיפה שאת יכולה להגיע, אם רק את מציבה לעצמך את המטרה ברורה, ו... מולי, אני מחפשת להתקדם. מהמם. וואי, שגם את הפינוקים, איזה כיף! מאמנת! תודה! תכירי, זאת דליה, המזכירה האישית שלי. אז... דליוש! משהו. טוב! מה דעת איך שאני אסתכל קצת בחוד החיים של האחרון? מתח. כן? אוקיי. שניים, אותו דבר. אני רואה שבאמת יש לך ניסיון כשליחה. כן. כן. יתרון, ואת לא שקרנית גם, אז את יודעת, כאילו, מהמם. טוב, מה זה, צבא. משה כיתש בגולה, נכון? אני מקווה שאת לא עושה מילים. סתם, אני צוחקת איתך, הכל בסדר, תירגעי. תנשמי, תירגעי, הכל טוב, הכל טוב. לא, אני באמת, אני חושבת שכאילו מבין זה דבר מעולה, כן, זה סופר חשוב. אני פשוט, אתה יודע, בגלל הגב, אני לא יכולה, אבל את יודעת, כאילו... כן, מעולה. אבל בסך הכל כל אחד תורם, את יודעת, מה שהוא יכול בדרך שלו. ברור, ברור. כן. מעולה, יופי. בדיוק. וואי. תיכון אליאנס. כן. מהמם. סיום ב-98. אני מכירה מישהו אמץ, מחזור 98. כאילו שסיימנו. לא יודעת, אולי את מכירה, אבל... יואב פלג? בטח, יואב, הוא היה חבר שלי בתיכון. את רואה מפלדמן. כן. כן. וואו. וואו. אני הייתי חברה שלו בצבא, אז כאילו. כן. וואלה. כן. וואי, זה. כן. ממש. מצחיק. כן. ממש. לא, את יודעת, גם יואב היה מדבר עלייך כאילו הרבה. הרבה. אבל את יודעת, מצחיק לחבר את הפרצוף לשם. כאילו, פתאום. איזה קטע. עולם קטן, אה? כן, וואו. ממש, תודה. לא, אני פשוט זוכרת שהוא סיפר לי שלחברה שלו אחריי קראו נתניה.
זה מתניה עכשיו, לא נתניה, מתניה. מה, כאילו... מתי עושים? מה, כאילו, אתם בקשר שלא... לא, היינו בסוג של קשר כזה כשהוא השתחרר. זה לא הצליח את רעת. כן, ברור, כאילו, לא הצליח, כן. כן, וזהו, כאילו, זה לא הלך. כן, אני ממש מבינה, באמת, כאילו... מה איתכם? אתם בקשר? לא, כאילו, היו... היו דיפקום החתונה וזה, אבל בואי נגיד, לא יודעת, העסק די התפוצץ, אז את יודעת, לא, אנחנו לא, כן, כן. הבנתי. זה בעלך? זה, כן. בשני הקטנטנים שלי. איזה יופי. כן. כן. נמשיך? מעולה. טוב, רון, פלדמן, אני רואה ש... עבר תקופה בארצות הברית. כן. נכון. הייתי תקופה בארצות הברית, עבדתי בגלידות ועגלות וכל מיני דברים כאלה. הרבה דברים כאלה. כן, צבא. צברתי ניסיון, וגם יש לי אנגלית טובה, אז זה בטח יכול לעזור עם כל המעטפות האלה שאני אמורה לחלק. מעולה, באמת, ממש. כאילו מה, אתם סתם הייתם כזה בקשר או שממש חזרתם אחרי, כאילו מה? לא. היה לנו כמה מפגשים שהוא היה בחפשה שלו וזהו, זה כאילו, זה נגמר, זה לא צריך, ואני... אני לא בקשר איתו היום, אין לי מושג מה קורה איתו, אז... לא, זה לא יכול להיות שהייתם בחפשה, כי בחפשה שאני ועוד היינו ביחד, אז... לא, כנראה אני התבבדתי, כאילו, את יודעת, כאילו, זה היה כל כך מזמן, מי זוכר מה היה, איפה? נכון. טוב! רון פלדמן! אז את בעצם בת 33, גברת, וכל מה שעשית בחיים שלך זה להיות שליחה. כן. מעניין. לא, אני זוכרת שיואב סיפר לי עליך, באמת, הוא סיפר לי, הוא סיפר לי הרבה. מה הוא אמר לי? הוא אמר לי שנפרד ממך כי את לוזרית שלא יוצא ממך שום דבר. איזה כיף לראות שהוא צדק, רון. לפחות חבר שלי לא בגד בי עם שליחת פיצה. נתניה. תודה מה נגיד. לא, בלי משפחיים. לא. תרגי. בסדר, זה ממש לא מקצועי מה שהולך פה, אז כאילו, זה לא. נכון? וכאילו, סבבה, אני באמת, אני רק חשוב לי להגיד לך שזה בסדר. שזה לא אמור להשפיע על הבחירה של המקום עבודה שלך, זה לא ישפיע על הקבלה שלך פה. כאילו, זה הכל בסדר. אני חושבת שזה די שאני אעבוד כאן. נכון. כאילו, אין סיבה, ותכלס, אין סיבה שתעבדי כאן. תכלס נכון, למה? כי בואי, כאילו, אחותי, מה הסיפור בעבודה הזאת? זה הכל פה מעטפות, זה קבר. מה? אין לך מה, באמת. אוקיי. אפשר? יופי, תודה. תודה שבאה, תודה על הזמן שלך, רון פלדמן. יום טוב. יום טוב. יום טוב. יציאה משנה.